וזה המעיין. אין לו זמן, כי זה המעיין אינו בתוך הזמן כלל. עכשיו, אנחנו חוזרים להסביר את הנושא, למה בעצם האיש כבד פה, הוא איש כל כך גדול, וכו' וכו'. ומה שאמרנו שבעצם האיש כבד פה, אוסף את החסדים של אמת, מביא אותם לאיש חסד האמת, שאותו איש חסד האמת, יוצר באמצעות החסדים של האמת את הזמן, מביא את הזמן ללב, והלב מביא מתנה זמן למעיין, ועל ידי זה הוא יכול להסתכל על המעיין, ועל ידי זה יש קיום לעולם, וכו' וכו'. עכשיו פה מוסבר העניין הזה. וזה המעיין, אין לו זמן, כפי שאמרנו, כי זה המעיין, אינו בתוך הזמן כלל, הזמן בכלל, המעיין בכלל לא נמצא בתוך הזמן. ושימו לב כמובן לפרדוקס במשפט הבא, אך עיקר הזמן של המעיין הוא רק מה שהלב נותן לו במתנה יום אחד. רבי נחמן אומר, הלב, המעיין עצמו אין לו זמן, כי הוא מחוץ לזמן. אבל אתה יודע מאיפה בכל זאת יש לו זמן? הלב נותן למעיין יום אחד. עכשיו מה זה נקרא יום? יום הכוונה רגע. לצורך העניין יום הכוונה כל יחידת זמן פירושה היום. כי מצד האמת, כל רגע זה בפני עצמו זה יחידת זמן, כן? אבל זה לא המהות של העניין. תכף נסביר את העניין הזה. אבל בכל מקרה פה יש שאלה מצינית. מצד אחד רבי נחמן אומר שהמעיין לא נמצא בתוך הזמן. אז אם הוא לא נמצא בתוך הזמן, מה שייך לומר, עיקר הזמן של המעיין. מה זאת אומרת הזמן של המעיין? רמן, אין לו זמן. לא, לא, לא ברור פה העניין. איך רבי נחמן אומר שלמעיין יש זמן אם המעיין בעצם מחוץ לזמן? והוא אומר, הלב נותן במתנה, הלב נותן במתנה זמן למעיין. משהו פה לא ברור בעניין. והעניין, ושימו לב שיש פה אחר כך מתהפך, למה מתהפך? שימו לב טוב טוב לעניין. כי פה אנחנו אומרים שמי נותן מתנה למי? פה אנחנו אומרים שהלב נותן מתנה למעיין. הלב נותן מתנה למעיין זמן. אבל מי נותן ללב זמן לתת אותו למעיין? זאת אומרת, הלב לוקח זמן ונותן אותו למעיין. אבל מי נותן ללב שיהיה לו זמן לתת אותו למעיין? המעיין בכלל. זאת אומרת, למה המעיין? כי האיש חסד האמת זה לפני הבריאה, מה שספרנו בהתחלה. חסד האמת פירושו לפני הבריאה, שאין לך התאחרות הדילטת השלה מחוץ לזמן. זאת אומרת שהבחינה שמעל הזמן היא נותנת במתנה זמן, כי היווצרות הזמן היא על ידי החסדים של האמת, כי עוד אין שום התאחרות הדילטת, ולכן עצם היווצרות הזמן זה בכלל עצמו חסד של אמת, שזה נקרא מתנה גמורה. זאת אומרת שהבחינה של המעיין, הבחינה של איש חסד האמת, היא נותנת מתנה זמן ללב, דהיינו הצמצום, ההיווצרות של הלב. מה זה הלב? הלב זה גם הלב של, הלב של העולם, פירושו החיות של הזמן. העולם פירושו החלל הפנוי, הזמן, המקום, הזמן, והלב של העולם פירושו החיות של הזמן. בכל מקרה יש פה שני תהליכים. מצד אחד, האיש חסד האמת, המעיין, שהוא מחוץ לזמן, לפני הבריאה, הוא במתנה גמורה יוצר את הזמן. ואז הזמן, ואז הלב, לוקח את הזמן הזה ונותן אותו במתנה למעיין. עכשיו, מה הכוונה? מה זאת אומרת? עכשיו, פה יש דבר גדול שאנשים לא יודעים אותו ונסביר אותו. הזמן לא נברא. רבי נחמן אמר, הזמן נברא, עכשיו עוד תקים, הזמן לא נברא. העולם לא נברא. האחדות לא נבראה. הצמצום לא נברא. אלא הוא תמיד היה קיים. הרעיון הוא, מאוד פשוט, הרעיון הוא, שגם מעל הזמן, גם שם יש זמן. זמן לכל דבר בעניין. אלוהים ברא את העולם. פירושו של אלוהים יש זמן. כי בלי זמן, איך אלוהים יכול לברוא את העולם? כדי שהוא יברא את העולם, צריך לפני ואחרי. זאת אומרת, ברגע שאתה אומר שאלוהים ברא את העולם, בעצם בזה, הכנס את אלוהים לתוך זמן. עכשיו, גם מעל הזמן, יהיה זמן. אלא מה?
ששם הזמן נמצא באחדות עם כל שאר הדברים. זאת אומרת, גם מעל הזמן, גם שם יש לב. כי עובדה, שגם המעיין משתוקק אל הלב. זאת אומרת, אז כדי שהמעיין משתוקק אל הלב, לשם כך הוא צריך שיהיה נפרדות בינו לבין הלב. זאת אומרת שגם מעל הזמן, גם שם יהיה זמן, גם שם יש נפרדות, גם בתוך האחדות המוחלטת לפני הבריאה, כל הבריאה כולה, בכל רגע ורגע שלה, קיומה נצחי, קיומה מחויב לפני הזמן, לפני המקום, לפני הבריאה. הרעיון הוא שכל מה שיש אחרי הבריאה, בכל רגע ורגע, הוא בכלל מחויב המציאות, מצד מהותו. הכל היה קיים גם לפני. המהות, עכשיו, אז למה אנחנו אומרים שאין זמן? אם אתה אומר שיהיה זמן גם לפני הזמן, שגם מעל הזמן יהיה זמן, זמן כמו שלנו, אז למה קוראים לזה מעל הזמן? כי הזמן ששם הוא לא נפרד משאר הדברים. כי פה לדוגמה, הזמן נפרד מהמקום. ושם מעל הזמן, הזמן לא נפרד מהמקום. פה לדוגמה, כל רגע ורגע של הזמן הוא נפרד אחד מהשני. אבל מעל הזמן, כל רגעי הזמן קיימים, אלא שהם לא נפרדים אחד מהשני. ובו זמנית הם כולם זה רגע אחד, וגם כל המקומות בעצם זה מקום אחד, והמקום האחד שבו נמצאים כל המקומות וכל הזמנים שבו נמצאים, והזמן האחד שבו נמצאים כל הזמנים, שניהם בכלל ישות אחת, כי הזמן במקום הם גם כן ישות אחת, כי מעל הזמן וגם מעל המקום זה בכלל ישות אחת. בכל מקרה, הזמן של המעיין הוא על ידי הלב. כי מצד האמת, גם למעיין יש זמן. כי גם מעל הזמן, גם שם יש זמן. ומי נותן זמן למה שיש מעל הזמן? מהי בחינת, בזכות מה, בתוך מעל הזמן יש זמן? בזכות הלב. כי הלב הוא מחיה את העולם. האחדות שמלובשת בתוך הצמצום היא זו שמחיה את העולם. היא זו שמחיה את הזמן. ובזכותה, והיא בעצם בחינת הזמן שיש מעל הזמן. זה הכוונה. זה המעיין, אינו בתוך הזמן כלל. הוא מחוץ לזמן, לפני הזמן, לפני המקום, לפני הבריאה. אך עיקר הזמן של המעיין הוא רק מה שהלב נותן לו במתנה יום אחד. זאת אומרת, הזמן שיש מעל הזמן הוא בזכות הלב דווקא. עכשיו יש פה דבר עמוק. קודם כל נסביר מה המהות של המתנה. שהלב, כי זה שהאיש חסד האמת במתנה יוצר את הזמן, זה ברור, כי אין התערות הדילטטה, יצרות הזמן בחסד של אמת. אבל פה אנחנו אומרים שהלב הוא נותן במתנה זמן למעיין. למה במתנה? כי מצד האמת זה גם בלי להתרכז טוב טוב, הזמן שקיים מעל הזמן הוא גם בלי התערותא דילטטא, גם לא של המעיין. זאת אומרת, מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, יש לנו מעל הזמן ומתחת לזמן. מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, הזמן קיים לא בזכות משהו שקרה בתוך הזמן, לא בגלל סיבה בתוך הזמן שקדמה להיווצרות הזמן, כי עוד לא הזמן. הזמן קיים בזכות המעיין. זאת אומרת, יש איש חסד האמת שהוא האציל את הזמן. אז זאת אומרת שמפה היוצר, הבורא, שהוא מעל הזמן, הוא בעצם יצר את הזמן. אבל מה שעכשיו אנחנו אומרים פה, שהזמן שנמצא מעל הזמן, גם הוא קיים, לכאורה, בזכות מי הוא קיים? כי מה אמרנו עכשיו? ונתרכז טוב. הזמן שקיים בתוך העולם שלנו, הוא בזכות מי קיים? בזכות הבורא. למה? כי הבורא ברא אותו. כי מהצד שלנו, הבורא ברא את הזמן. אבל הזמן, זאת אומרת, שמי לוקח קרדיט על היווצרות הזמן שלנו? לא העולם, לא הזמן. הקרדיט על הזמן שלנו, מי לוקח אותו? אלוהים, שהוא מעל הזמן.
הוא האציל את הזמן. אבל הזמן שיש בתוך מעל הזמן, מי לוקח עליו קרדיט? אלוהים לא יכול לקחת עליו קרדיט. כי מה אנחנו אומרים? הלב נותן את זה במתנה למעיין. כי הלב, שימו לב, הלב הוא שווה ערך למעציל. למרות שהוא בחינת זמן, למרות שהוא בחינת צמצום, אבל הוא בחינת מחויב, הוא בחינת בורא. כי מעל הבריאה, קודם כל הבורא לא יכול לקחת שום קרדיט על הבריאה. מעל הבריאה, גם שם יש בורא ונברא, אלא ששם זה ישות אחת. זאת אומרת, שם זה לא שתי ישות נפרדות, ולכן, קודם כל הבורא לא יכול לקחת קרדיט על הבריאה, כי הוא לא ברא אותה. כי מעל הזמן, אין בריאה ובורא אחד אחרי השני. שניהם קיימים בו זמנית, למרות שזה לא הגיוני. כי אם אתה אומר בריאה ובורא, פירושו לפני ואחרי. אין בריאה, יש בריאה. הבורא ברא את הבריאה. מצד שני אתה אומר שאין זמן. זאת אומרת שהבורא והבריאה הם שווה ערך. אז שימו לב, הקרדיט על הבריאה, מבחינת לפני הזמן, הוא לא של הבורא. כי מבחינת לפני הבריאה, הבורא לא ברא את הבריאה. שברים עמוקים צריך להתבונן בהם. ודבר נוסף, זאת אומרת, דבר אחד שאנחנו קולטים פה, שמבחינת לפני הבריאה, הבורא לא יכול לקחת קרדיט על הבריאה, כי הוא לא ברא את הבריאה. ודבר נוסף ששמים לב פה, שמבחינת לפני הבריאה, הבריאה יכולה לומר שהיא בראה את הבורא. הבריאה יכולה לומר שהיא בראה את הבורא. למה? כי מי נתן זמן למעיין? מי גרם למעיין להיות קיים בתוך זמן? הלב. זאת אומרת שמי גרם לאלוהים להיות קיים? הלב, העולם. העולם, מצד לפני הבריאה, העולם הוא זה שמחיה את הבורא. לא הבורא מחיה את העולם. העולם בכלל מחיה את הבורא. עכשיו תתרכזו טוב טוב למשהו מאוד מעניין בסיפור. מצד אחד, הבורא לא צריך המעיין, שהוא מעל הזמן, הוא לא צריך זמן כדי להיות קיים. כי הוא מחויב במציאות, הוא קיים גם בלי זמן, הוא יצר את הזמן. הוא לא צריך זמן כדי להיות קיים. זאת אומרת, הוא קיים גם בלי זמן. אבל מצד שני, תסתכלו במשפט הבא, רבי נחמן אומר, וכשמגיע היום להיות נגמר ונפסק, כי מה אמר? אמרנו שהלב נותן זמן למעיין. ומה קורה כשמגיע היום להיות נגמר ונפסק? ומה קורה כשהזמן שהלב נתן למעיין, מה קורה כשהוא עומד להיגמר? ואז כשיוגמר היום, לא יהיה זמן למעיין, ויסתלק חס ושלום. שימו לב, רבי נחמן אומר שהמעיין יכול להסתלק. ומה יקרה אם המעיין יסתלק? וזה יסתלק עליו חס ושלום, ואז יתבטא לעולם חס ושלום. זאת אומרת, פה יש משהו מאוד לא ברור. כי רבי נחמן, כי אם המעיין אין לו זמן, וקיומו לא תלוי בתוך זמן, אז מה זאת אומרת שאם לא יהיה זמן למעיין, יסתלק המעיין? איך המעיין יכול להסתלק? רק על המעיין הוא מחויב המציאות. מה שייך לומר שהמעיין יסתלק? משהו פה לא ברור בעניין. ופה צריך להתרכז. אפשר להרחיב את זה בצורה רצינית ביותר, אבל ניתן כל מיני נקודות ושכל אחד יפתח אותם. כשאומרים שאלוהים קיים, בעצם מכניסים אותו לתוך זמן. יש פה שני עניינים. מצד אחד, המעיין קיים גם ללא זמן. קיים ללא זמן. הוא לא יכול להסתלק באמת מצד האמת, כי קיומו לא תלוי בזמן בכלל. הוא זה שמחיה את הזמן. אז הוא יסתלק אם לא יהיה זמן. הוא יוצר את הזמן, הוא יוצר את הלב, הוא יוצר את הזמן, והוא יוצר את הזמן שהלב מביא לו במתנה. אבל מצד שני, כדי שמיה קיים, לשם כך צריך זמן. כי המושג קיים, הוא מושג בתוך זמן. זאת אומרת, פה רבי נחמן מדבר על קיום בתוך זמן. שרבי נחמן אומר, לא יהיה זמן למעיין ויסתלק. הכוונה היא שקיומו של המעיין,
הקיומו מבחינת זמן ייגמר. לא שקיומו האמיתי ייגמר. קיומו האמיתי של המעל לא יכול להיגמר. קיום יוחד המציאות הוא נמצא מחוץ זמן. הכוונה שקיומו...